בוקר טוב לכולם. אנחנו לומדים על ענייני יום הכיפורים, מי שמעתי, שכתב הרבש בשם בעל הסולם. עניין מחילה, סליחה וכפרה. אומר מחילה מלשון מחלי לשבח. היינו, דווקא על ידי תשובה מאהבה, שכאילו לוקח את הזדונות וקולה אותם בתוך התייחסות חדשה, שזדונות נעשו לו כזכויות. נמצא שהוא מחליט את הזדונות לשבח, היינו לזכויות. זה מחילה. תכף אנחנו נעבור בקצרה על סליחה וכפרה, אחר כך נראה איך משלבים את כולם לעבודת השם. סליחה מלשון ושלח את בערו. סמך ושין מתחלפים. לכן במקום סלח הוא לומד שלח. היינו ששולח את הזדונות ממנו, ואומר שמהיום והלאה הוא יעשה רק זכויות, שזה נבחן לתשובה מהירה, שזדונות נעשו לו כשגגות. אז אנחנו רואים שהמחילה היא יותר גבוהה מסליחה. כי סליחה הוא אומר, לא על העבר, אלא מהיום והלאה אני לא אעשה זדונות. כפרה, הסליחה, בסליחה הזדונות נעשים לשגגות. כפרה מלשון וכיפר את המזבח. מלשון באה להכפירה ידי באי גברה. משום זה, בזמן שאדם יודע שהוא מלוכלך, אזי אין לו העזה וחוצפה להיכנס בהיכל המלך. משל יפה יש לרבה של העניין הזה. אומר, יש בני אדם שנכנסים לבית המדרש, לבית הכנסת, אז הם מתרגזים, למה לא נותנים להם לשבת במזרח? אבל זה אנשים גאוותנים, למה לא עושים להם מספיק כבוד? אומר, אבל יש אנשים נכנסים לבית המדרש, יושבים במערב, רחוק מההיכל, ואומרים, שואלים אותם, תגיד, איך זה שאתה מסכים שנתנו לך לשבת כל כך רחוק? מה הם אומרים? ומי מה יודעים? מי אני? בכלל זה שנתנו לי להיכנס לבית הכנסת, זה כבר דבר גדול בעיניי. ויש כאלה מתרגזים בכלל. אומר, אדם כאבטן, תמיד חושב שמגיע לו יותר. אדם עם ענבה, מכיר את מעלתו, יודע שזה שנתנו לו בכלל להיכנס. לבית הכנסת יש פה גם נתנו לו יותר מדי. אז אדם שידע מלוכלכות, דיינו מעשיו, אזי אין לו העזה וחוצפה להיכנס בהיכל המלך. ולכן קשה לאדם. בזמן שהוא רואה וזוכר את מעשיו הרעים, שהם נגד רצונו של המלך, כי כזה ידוע, היד זה השליחה של הגוף. זה אומר, אני נכנס, איפה זה חל המלך? חל המלך זה כשאדם בא לעסוק בתורה ומצוות, ושואל את עצמו, האם יש מקום לעסוק בתורה ומצוות? האם אני ראוי לזה בכלל? כל שכן שיבוא לבוא אל המלך ולהגיד לו, אני רוצה להידבק בך, איך אתה תידבק במלך עם ידיים כל כך מלוכלכות, עם מעשים כל כך בזויים. לכן צריך כפרה. היינו, שלא יראה את מצבו הדל, איכשהו בתכלית השפלות, ולא יזכור את מצבו, כדי שיהיה לו מקום לקבל שמחה. כי אם לא, אם הוא יהיה עם המחשבות הזדוניות שלו,
אז הוא לא יכול לעסוק בתורה ועבודה באמת. כי במקום שנמצא העצב, השכינה אינה שורה, ואיך יעסוק בתורה, כמו שאומר בתיקוני הזוהר, אלא לו לאדם לבוא אל המלך בלי השכינה. אסור לבוא לקדוש ברוך הוא בלי השכינה הקדושה, בלי היחד. חברים, כשהם בדרך, בדרך השם, צריכים ללכת בלב אחד, דיינו בלב המשותף. אומר, אין השכינה שורה אלא במקום שמחה. לכן, מקודם צריכים כפרה. ואחר כך, אם אתה מוכן לשים את כל הדברים שלך בצד, ולא להיות אדם ממורמר, ולבוא עם כוח של שמחה, אז כשאתה מפסיק להתלונן כמה אתה גרוע, ואומר, סוף כל סוף אני יהודי, בעצם זה שבאתי לעבוד, ולעבוד את השם יתברך, אז אני צריך להסתכל על עצמי כאדם חשוב. מעצם זה שנתנו לי להיכנס לבית הכנסת, כנראה שאני אדם חשוב. מעצם זה שאני יודע מי זה בעל הסולם, מה זה תורה ומצוות, מי זה הרבש, מה זה הקהילה, מה זה חברים, מה זה רב. אני כבר רואה את עצמי בחשיבות, ומטעם זה אני שמח שבכלל נתנו לי לגעת אפילו בדבר קטן שקשור למלך. אדם גאוותן, כמה שהוא יקבל, הוא ינסה לקבל כי זה מספק אותו, כי הוא נהנה מזה. והחשבון שלו הוא, האם אני נהנה או לא, או כמה אני מרגיש את ההתקדמות שלי. אבל אם הוא מצפה להרגיש את האקסטזה, כמו שהוא מרגיש בחיצוניות, מכך שהוא עכשיו אכל גלידה או עשה בנג'י, או עשה צניחה חופשית, אז כדאי לו להירגע ולהבין שזה לא עובד כך. זה תלוי כמה אדם מחשיב את הדברים. אם אדם מחשיב את זה שהוא יכול לעשות מצווה, זה שהוא יכול להתפלל, גם מזה הוא צריך לשמוח. אבל אם הוא מוכן לשמוח מזה, זה אומר שהוא גם יצטרך להחשיב את זה. וזה ההתחלה, זה נקרא כפרה. כפרה זה מלשון לנקות, לחפר. הכוונה היא לנקות הלכלוך, לבוא להתקלח, אחר כך להיכנס, להוריד את הלכלוך מעליך, אבל זה לא מספיק כמובן. לכן צריך קודם כפרה, אחר כך סליחה, אחר כך מחילה. כי הכפרה אומרת, אני מסכים להתנקות, לא פיזית, רעיונית, אני מוכן להתנקות מהמעשים הרעים שהיו לי בעבר, ואני בא עם חשיבות מאוד גדולה לדברים הפנימיים. לאחר מכן, עושים תשובה מהירה. מהי התשובה מהירה? שאומר, מהיום והלאה, אני עושה רק זכויות. אני מתנהל רק טוב. זאת אומרת, אני מוחק את כל הדברים שהיו לי בעבר, שהיו לי דברים רעים ולכלכו אותי, הייתי בבוץ, הייתי ברפש, אני מוריד מעצמי את הדברים האלה. לא לגבי עתיד, לגבי עכשיו אני בא נקי. בא עם לב נקי. לא מתחיל להזכיר לך איפה, מה עשית, איפה היית, בא אליך לשיחה עם לב נקי. אל הקדוש ברוך הוא. כי אם לא, אני בא בעצב. אם אתה בא בעצב, אתה לא יכול לבוא לבורא. אתה צריך להיות בטוח שאתה יכול לנקות את עצמך. הביטחון הפנימי הזה, אני יכול לבוא נקי קצת מקשה על האדם, כי אומר, בהרבה פעמים באתי נקי, ואני רואה שחזרתי לסורי, אני רואה שחזרתי לפעול את הדברים הלא טובים גם אם באתי נקי. מה יאמר? נו, ואם התקלחת אתמול והתלכלכת שוב, אז היום לא תתקלח יותר? הרי ודאי לנו שהעבודה היא עבודה שלא נעשית בפעם אחת ובבת אחת, אלא למדנו שמלמעלה הדברים באים בבת אחת. ומלמטה הדברים קורים לאט לאט. ומדוע לאט לאט? כי התחתון תופס מהפרטים לכלל ולא מהכלל לפרטים.
ולכן גם אם העבודה נעשית לאט לאט, אז אנחנו צריכים לברך ולשמוח. גם אם אני יכול עכשיו לבוא לשיעור ולשים את כל הצרות מחוץ לבית המדרש, ולבוא נקי, ולא להגיד אם אני כל כך גרוע, למה באתי ללמוד? עכשיו באת ללמוד, שים את הכל בצד, תיכנס בלב נקי ללמידה. ומה יהיה אחר כך? עזוב אחר כך. קודם כל תבוא בלב נקי עכשיו. עכשיו כשאתה מתפלל, אז מה זה יהיה לבוא עכשיו בלב נקי? איך נקרא לזה? משלושת הדברים? אתם לא יודעים. הסברתי לא יפה. זה נקרא כפרה. דהיינו, שאדם צריך לחפר, לחבס את הלכלוך שאיתו הוא בא. תטול את ידיך, תשטוף את רגליך, תשטוף את לבך, כנס נקי. אם אתה בא עם התרוניות, כמו שאתה הולך לישון, הרי אני מוכל וסולח לכל מי שיחריס והקנית אותי או שחטא כנגדי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכל אשר לי, אתה אומר בקריאת שמע שעל המיטה, איך, מה, אני באמת יכול לסלוח לכולם? אפילו אם לרגע אחד אתה יכול להגיע לתחושה כזאת של סליחה, יש בזה דבר גדול. אבל עוד מעט, עוד חצי שעה, אני ארדם, אני אתעורר בבוקר, אני אתעצבן עליו. אז זה לא מעניין. זה לא יהיה עניין של שקר? לא. אם אני מתכוון שאני מחשיב את הסליחה הזאת הפנימית, שאני מחשיב את הכפרה הזאת, אני רק לא יכול. אני רואה שזה משתלט עליי אחר כך. עוד פעם התלכלכתי, כי הלכתי לרחוב, הייתי בבוס, דיברתי עם אנשים, שמעתי מוזיקה לא טובה, ראיתי דברים לא טובים, ואין לי ברירה, נמצא בסביבה כזאת, ואני יודע שהיא משפיעה עליי. זה לא טוב, אבל השתפרתי עוד קצת, גם אם לא הרגשתי. וכל פעם לבוא לעבודה הזאת מחדש. אז מגיע יום הכיפורים, צריכים לבוא נקיים. נקיים זה אומר כפרה. לאחר מכן, יעבור לשלב הבא, להחלטה והבטחה, שמפה והלאה אני עושה רק דברים טובים. אומר, אבל אם אני אבטיח ולא יעשה, הרי כתוב שעדיף לא לדור מאשר לדור ולא לעשות, כתוב לא יחל דברו, אם אמרתי אני צריך לעשות. א', תעשה. מה לא מצליח, אני רוצה לעשות, מה אתה תעשה? אני אומר, מהיום אני קם בזמן, לא מצליח להתעורר, מה לעשות? קח החלטות שאתה כן יכול לעמוד בהן כשלב ראשון, ותתעקש, תכריח את עצמך. לא רק במעשה, גם בכוונה, גם בצורת הדיבור שלך, גם בצורת המחשבה שלך, גם בהתייחסות הנפשית שלך. כמה שאתה יכול, תעשה. ואם לא תצליח, אם תבוא עם כפרה אליך יותר קל לעשות סליחה. כי השיחה אומרת, אני לוקח אחריות על מעשיי מכאן והלאה. זו הסליחה. שמהיום אני לא עושה זדונות, ככה אומר הרבש. לא על העבר, על העבר זה כפרה. על העתיד זה סליחה. אחר כך בא בתשובה מהאהבה. אחר כך הוא אומר, גם כל המעשים שעשיתי, גם אם הם היו לא טובים, את כולם אני קולה, שם בגדר של התייחסות חדשה לגמרי, ואני הופך את כל זדונותיי לזכויות. למה? אני מסתכל עליהם במבט חדש. אני מסתכל שהם היו כדי לקדם אותי. ואיך זה נקרא? מחילה. אז זה לשלושת הדברים. ממשיך ואומר, וזה נקרא תשובה מאהבה. מה? אפשר לסכם את זה בבקשה? כן. כפרה, אנחנו מתחילים מלמטה. כפרה, סליחה ומחילה. כפרה, אני בא נקי בשמחה לעבודה ולא עם תרוניות ומורת רוח וביזיון עצמי. סליחה, הבטחה שמכאן והלאה, אני לא עושה יותר דברים לא בסדר, אלא אני עושה דברים בסדר.
מכילה, גם הדברים שעשיתי לא בסדר, אני מתייחס אליהם בצורה חדשה, ואני הופך אותם לאהבת השם, כי אני יודע שהם קידמו אותי לאהבת השם. סליחה, עוד פעם, מההתחלה. כפרה, ניקיון פנימי ולבוא לעבודה בשמחה. סליחה, מהיום והלאה אני לוקח אחריות לעשות רק דברים טובים. מכילה, גם כל הדברים שעשיתי בעבר, אני רואה אותם כמקדמים אותי לאהבת השם. צריכים להאמין שכל מה שמתרחש בעולמנו, אומר הרבש, הכל הוא בהשגחה. ואין חס ושלום שום דבר שקורה סתם ככה במקרה. מה זה מקרה? מה, אין סיבה שגרמה לזה? אז איך הבורא ברא את העולם במקרה? הוא אומר, רק בעולמנו, אחרי שיש כבר בריאה, הכל קורה שלא במקרה. בכל מקרה יש מעבר למקרה, בכל מקרה. וצריכים עוד לדעת שכל מה שכתוב בתוכחה, כללות, אם לא תשמעו, אז תקבלו איסורים נוראים. לא כמו שהעולם חושבים, מה הם אומרים? הם אומרים זה ברכות, זה לא כללות. לא. ממה הם למדו ככה? יש חסידים, הביאו ראיה מהמגיד מקוז'ניץ, שהיה תמיד עולה לתורה, בפרשת התוכחות, בכתבו, אז הוא היה אומר שזה כללות וצרות ממש, כמו שאנחנו רואים בעצמנו, שיש מציאות כללות, זאת אומרת שמרגישים בעולם הזה טעם איסורים נוראים, שהם קשים מנסו, אלא שאנחנו צריכים להאמין שיש לייחס את כל האיסורים האלה להשגחה, שהכל, שהוא יוצר הכל. שמשה רבנו, עליו השלום, לקח את כללות אלו ויחד אותם לבורא יתברך, שזה סוד, ולכל המורה הגדול, וכשמאמינים בזה, אז גם מאמינים בעית דין, יש דין ויש דיין. לכן המגיד מקוז'ניץ היה עולה בפרשת התוכחה. למה? אומר, אם אני גדול, אז משום שרק הוא יכול לייחד את הכללות והאיסורים לבורא, משום שהוא מאמין שיש דין ויש דיין, ועל ידי זה היה נצמח מכל אלו הכללות ברכות ממש, כי אלוקים עשה שיראו מלפניו. וזה פירוש שאומר שממכה עצמה מתקן רתיעה. רתיעה הכוונה היא תחבושת. מהמכה עצמה, כמו מהארס של הנחש, מתקן את הרעילות של הארס. היינו ממקום שרשעים ייכשלו, מאותו מקום צדיקים ילכו בה, ויותר מזה, אם הם מתקנים את הצד הרע, אז רואים כמה הם צדיקים. הם מתגדלים מזה. כי בזמן שבאים למקום שאין שמיכה, יש אחיזה לסתרה אחת. במקום הזה, רשעים יכשלו בה, כי אין שמיכה. הרשע הזה שאינו יכול ללכת למעלה מהדעת, הוא נועל, הוא נופל. למה? כי אין לו שמיכה. אז הוא נשאר בין שמיים וארץ. כשבא לו רצון גדול, תאווה גדולה, אז אם הוא צדיק, אז הוא מייחד את התאווה הזאת להשם. אז התאווה הגדולה, היצרה, הוא מייחד אותה להשם. אז הוא זכה יותר. למה? כי הוא צדיק. מה הכוונה? יש לו מסך. אבל אם הוא רשע ובא לו תאווה גדולה, אז בזה הוא נופל. אבל באותה תאווה שהרשע נופל, הצדיק עושה על זה אור חוזר, מקבל את זה באמנת להשפיע. מה שאין כן צדיקים שהם מבחינת לא גבו עיניי ולא רמה ליבי, הם ילכו בדרך השם. נמצא שנעשה מזה ברכות, היינו שעל ידי זה שהוא מייחד את כל האיסורים להשגחה,
ולקח הכל למעלה מהדעת, נתרקמו אצלו כלים הראויים לקבל ברכות. מה רוצה להראות בזה? שאפשר את כל האיסורים שאנחנו רואים, שעלולים לקרות לאדם ביום הכיפורים. את כל זה אפשר לקחת למקום אחר לגמרי. אם נלך בדרך של כפרה, סליחה ומחילה. לבוא בשמחה לעבודת השם, להסכים לבוא לעבוד, להחליט מכאן והלאה שאני הולך בדרך ישרה וטובה, וגם מה שהיה בעבר לא למחוק אלא לומר שהכל היה מהשם, ולהפוך גם את הזדונות לזכויות. שזה נקרא להיכנס לעבודה, זה נקרא כפרה, להספוך, לבוא בתשובה מהיראה, זה נקרא סליחה, שמפה והלאה אני עושה דברים טובים, ותשובה מאהבה, זה שכל זדונותיו נהפכים לו לזכויות. לכן אנחנו מבקשים מחילה, סליחה וכפרה. מחילה, לזה אנחנו רוצים להגיע, ואנחנו יודעים שזה יבוא על ידי סליחה וכפרה. ואלה שלושה שלבים שאדם צריך ללכת בהם. לא רק ביום הכיפורים, אלא כל פעם כשהוא בא לנקודה הפנימית שלו, שנקראת יום הכיפורים, להגיע לתשובה כזאת מאהבה, שהוא צריך להסכים קודם כל לנקות את עצמו מכל הלכלוך שנמצא בחיצוניות. אז אנחנו מורידים את כל החיצוניות ביום הכיפורים ובאים לנקודה הפנימית שהיא יותר נקייה. ושם בנקודה הפנימית, שם צריך לקחת את ההחלטות. קדימה. כשאנחנו לוקחים את ההחלטות קדימה, אנחנו לא לוקחים אותה מטעם עצמנו. כי אנחנו בעצמנו, איך אנחנו אומרים? אם היינו שמים את עצמנו באש להוריד את הסיגים, לא היה נשאר מאיתנו כלום. כי כולנו סיגים, הצד החיצוני, צד הבריאה כשעומדת לבד. אבל אם יש בי את צד הבורא שבי, רק מטעם זה אני סומך. מטעם רחמך הפשוטים, רק מטעם הקשר שלי לבורא, רק מטעם זה אני מאמין שיש בי משהו. ומטעם זה אני גם יכול לתקן את כל הזדונות, את כל הרצונות, את כל צד הבריאה שבטבעו הוא גוף ודבר מת, אני יכול לתקן גם אותו, שיהיה זכויות גדולות, ויוכל לקבל את ההערה בעל מנת להשפיע. אז מה הם שאנחנו אומרים ביום הכיפורים, מחילה, סליחה וכפרה? אז אומר הרבש שהם שלושה שלבים של עבודה. מתחילים דווקא מלמטה. כפרה זה ניקיון, שאני בא בלב שמח ולא בתלונות ולא בתרוניות ולא בכמה אני גרוע ולא כקורבן, אלא אני בא נקי לעבודת השם, מוכן לשים את כל הדברים הרעים שהיו עד היום בצד. זה כפרה, כמו כיבוס. סליחה זה אומר, דווקא לעתיד, אני לוקח אחריות מהיום והלאה לעשות רק דברים טובים. ומחילה זה אומר שאני יכול גם את כל הדברים הרעים שראיתי בעבר ואת כל הדברים שקרו ואת כל הרצונות שנראים כשלילים להפוך אותם לחיובים. וזה אומר לבוא בשמחה לעבודה, להסכים לבוא לעבוד. מותר לי, אני יהודי, יש בי כוח לבוא להתנקות. וגם אם אני אתלכלך מחר, אני אתקלח שוב ויבוא שוב לעבודת השם. לבוא עם ידיים נקיות לעבודה, לבוא עם ידיים נקיות ליום הכיפורים. כשבאים באופן הזה, אז באים בניקיון לעבודה, עושים תשובה מהיראה, שזה שכל זדונותיו נהפכים לשגגות שהיו בעבר, כי עובדה מהיום ועלה אני עושה, מחליט לעשות דברים טובים, ותשובה מאהבה שכל זדונותיו בעזרת השם נעשים לו לזכויות. שתהיה בעזרת השם חתימה טובה ביום הכיפורים.